Fuck. שלום אליהו, אני רוצה לספר לך על הסבא רבא שלך, יצחק אייזיק, שעל שמו אתה נקרא, והוא אבא שלי זיכרונו לברכה. הוא היה בראש וראשונה איש משפחה וציוני. הוא נולד בתחילת המאה ה-20, במשך שנים רבות היה סוכן נוסע ברומניה בתחום מוצרי ההלבשה. בתקופה מסוימת ניסה להקים חנות, אך נאלץ לסגור אותה לאחר משבר כלכלי כבד ברומניה. כל ימיו היה ציוני ושאף לעלות לארץ. הוא היה מייסדי המזרחי ברומניה, שהיא המפלגה שבארץ הפכה יחד עם הפועל המזרחי למבדל ועכשיו לבית היהודי. הוא היה פעיל גם בארגון הספורט מכבי, ששאף להפוך את היהודים לעם חסון ובעל כושר גופני, כפי שיהיה נחוץ כאשר תוקם מדינה ליהודים בארץ ישראל. בסופו של דבר נוצרה לו הזדמנות לעלות לארץ רק בשנת 1950, כאשר היה כבר בגיל 50. הוא היה אז כבר בעל משפחה, אישה, סבתא רבא עידה ובן, אני, סבא שלך. מדינת ישראל הייתה אז רק בת שנתיים לאחר מלחמה כבדה, מלחמת השחרור. התנאים הכלכליים היו קשים מאוד. לא היה סל קליטה או סיוע רב לעולים כפי שמקובל היום. קיבלנו רק אוהל במחנה עולים שהיה נקרא מעברה, ולאחר מכן צריף מבד וזהו. בצריף לא היה חשמל ריפה. למרות שכבר לא היה צעיר, הוא דווקא רצה לעבוד עבודת כפיים. הוא אמר שבארץ ישראל צריך לעבוד עבודת כפיים כדי לבנות את המדינה.
את המסחר הוא לא כל כך אהב, למרות שהיה מוכשר בתחום המחירות. בנמל עבד כסבל, כעובד בנייה בבניין, נעלי העבודה בחרו את הפועלים לאותו היום. אבל סבא יצחק לא היה ממורמר. למען ארץ ישראל שווה כל מאמץ, הוא אמר. ההתפעלות שלו מכך שיש ליהודים מדינה פיצתה על כל הקשיים. כאשר ראה ביום העצמאות את מצעד צהל, באותם הזמנים היה מקובל מצעד צבאי בכל יום עצמאות, היה מאושר. כל ימיו היה גאה בזה שתרם במו ידיו לבניית נמל בארץ ישראל. תמיד, כאשר נזדמן לנו לעבור ליד נמל הקישון, הוא הצביע לפני על הנמל ואמר בגאווה, את הנמל הזה אני עזרתי לבנות במו ידיי. ב-1954 עברנו לבת ים. הוא היה פעיל בקהילה והשתתף בהקמת בית הכנסת השכונתי בעמידר אותו אתה מכיר. הוא אהב מאוד את האבא שלך, את הדוד שלך אלחנן. לשהות במשך שבתות רבים בבית סבא יצחק והיה מלווה אותו לבית הכנסת. מצבו הרפואי המשיך להחמיר בגלל הסכרת שפגעה בכלי הדם שבלב. בשנת 1985 הוא נפטר לאחר התקף לב. ובלווייתו ראינו עד כמה היה אהוד על המשפחה, השכנים והמכרים. יהיה זכרו ברוך. Is what? Simon. Simon? The name that the zoo gave to him. Simon. Oh, his name is Simon. Full tour with my grandson, Eliyahu Yitzhak, who is really showing us everything and giving us all the detailed information. I don't know how he remembers all this. וישאלתה לעבוד עוד צריכים אותנו שלא יחד עמד עלינו לחבתנו
עמד עלינו לחלותינו. בכבוד, שלום בשבת. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו בשבילך. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו ולנו, שלא אחד בלבד לחלותינו, עומד כל רגע לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו מידם. והקדוש ברוך הוא מצילנו, מצילנו and Eliyahu did a wonderful, wonderful job today, and he's going to read it for grandpa and grandma from the Torah. And it was also the 10th anniversary of Uncle Ellis's death, which is tonight, and it was really something special that we were able to do this. ושכנתי בתוכך נאום אדוני, ונבואו גויים רבים אל אדוני ביום ההוא, והיו לי לעם. ושכנתי בתוכך וידעתי אדוני צבאות, שלחני אליי ולחל אדוני את יהודה חלקו על אדמת הקודם, ובחר עוד ירושלים. אף כל בשר מפני אדוני, כי מאור ממאור קודשו. ויראה לי את יהושע הכהן הגדול, ומאת שמלך אדוני והשטן עומד על ימינו לסתנו. ויאמר אדוני אל השטן, ניצח אדוני בך השטני, אדוני בך הבוחר בירושלים, הלא זהו מוצבי. יהושע היה לבוש בגדים שקועים,
Once more. תודה רבה שבאת. Thank you.